הנה מה טוב ומנעים, שבט אחים ואחיות גם יחד. How great it is to be together, friends. Celebrating שבת, פרשת צו, together. אנחנו נדבר הערב גם בעברית וגם באנגלית. אני מקווה שבאחת השפות הללו תבינו. שבת שלום ומזל טוב לבר מצווה. הנה מה טוב ומנעים, שבט אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבט אחיות גם יחד. הנה מה טוב, שבט אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבט אחיות גם יחד. מזל טוב גם לכם. הנה מה טוב ומנעים, שבט אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבט אחיות גם יחד. אנחנו בדפי התפילה. We are in the attached prayer book that you have. שיר השירים א', בנות ירושלים, שיר של דקלון. שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו. שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו. כי טובים דודיך מיין, כי טובים דודיך מיין. לריח שמניך, טובים שמן תורק שמך. לריח שמניך, טובים שמן תורק שמך. על כן על אמות אהבוך, על כן על אמות אהבוך. לי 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 שיר השירים אשר לשלמה. Good evening and Shabbat Shalom. As part of our year-long celebration of Kehillat Yozma's 25 year, we are holding 25 special Shabbatot to honor the men and women who founded, nurtured, and sustained our community. Tonight, we honor our overseas friends and supporters. These special men and women have made it their mission to secure progressive Judaism's place in Israel. Deeply committed to Jewish pluralism and diversity, they have worked hard and made personal sacrifice in order to ensure that the Jewish people's home in Zion will reflect these values. Joining us tonight via Zoom are Vicky Sampson, Anna and Leslie Dan, Marilyn and Joe Schwartz, Liz Danst. These exceptional leaders represent hundreds more like-minded supporters who have placed their faith in us and communities like ours as important shapers of the future of Israeli Jewry. And in our audience tonight, we are honored to welcome
WUPJ Chair Carol Sterling, my friend, and WUPJ President Rabbi Sergio Bergman. We thank you, Carol, and Rabbi Sergio for your support and for the support of the international Jewish community that you represent. We also welcome Rabbi Alexander Duchovny, leader of the Reform community in the Ukraine, who after harrowing journey managed to escape his war-torn country and make his way to Israel. ערב טוב ושבת שלום. הערב אנו מקדישים את התפילה לחברינו ותומכינו מעבר לים, נשים ואנשים שהפכו את חייהם למפעל לעיצובה של יהדות ליברלית בישראל, יחידים וארגונים שוויתרו על מנעמי החיים על מנת לתרום עוד ועוד לקיומו של העם היהודי היושב בציון. בקהל עמנו הערב הגברת קרול סטרלינג, יושבת ראש האיגוד העולמי ליהדות מתקדמת, הרב סרחיו ברגמן, נשיא האיגוד העולמי ליהדות מתקדמת, הרב אלכסנדר דוכובני, הרב של הקהילות הרפורמיות באוקראינה, שיצא בעור שיניו מאזור הקרבות. הערב, במסגרת 25 שבתות הוקרה לכבוד 25 נשים ואנשים שהקימו ומקיימים את יוזמה לאורך רבע מאה, אנו מודים לכם, קרול, הרב סרחיו, ולכם האהובים המצויים מעבר לים. Thank you, thank you, thank you. This Shabbat is in your honor. We continue in our booklet, שיר השירים בשעשועים. אם ישכן ימין שיקות פי ומה יגיד לי, על כן מכל העלמות שר שירים הוא לי. אם חבצלת השרון לעמקים קוראת לי, אם ישמחוני באשישות אל שדי שמור לי. שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו רננה, שיר השירים בשעשועים. לילה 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 לילה, שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו רננה, שיר השירים בשעשועים. לילה לילה לילה, לא שומע את שני. ביני חדר כצובות בלי חור וסתימה בן, על משכבי שם בלילות כאבתי את כולן. צור המור הפך לאימה שדודי אמר בשיר, סוס פרעה שיקווה עבר את פניו מזכיר. תנאי שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו רננה, שיר השירים בשעשועים. לילה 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 לילה, שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו רננה, שיר השירים בשעשועים. לילה לילה לילה, עינייך אושר לדורות, ברק צוחק לאובן, על משכבי שם בלילות כאבתי מבטן. ומי אליי יבוא אם לא אתה הרחק שם, אליי תדהר כסוס פרעה, אתה לי מכולם. עכשיו אתם שיר השירים בלילה, שיר השירים בשעשועים. לילה לילה לילה, כל דודי נזבה מדלק סבבה, כל דודי נזבה מאהבה. אז בוא נלינה בכרמים בלי חוב ומשכנתה, בוא נאהב כזוג יונים, כך בלי דאגה. שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו רננה,
שיר השירים בשעשועים, לילה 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 לילה, שיר השירים בשעשועים, שיר השירים בגילו עננה, שיר השירים בשעשועים, לילה לילה לילה. I mention it every week in Hebrew, but I can say it also in English this week, that the musicians who are about 35 years younger than I am have to study every week from the beginning songs of the beginning of the century, 20th century, I mean. So thank you, our talented musicians. Torah is one of the pillars, of the three pillars of our Jewish faith. Our first real Torah scroll, of course, was donated to us by WRT, Westchester Reformed Temple, whose leader today is our friend and teacher, Jonathan Blake. Yozma means to me possibility, hope, friendship, and equality. And I wish for Yozma a life that is filled with Torah, a Torah that sustains the spirit, a Torah that increases the mind, and a Torah that fills the heart. So it's so nice to see you all. Rabbi Jonathan Blake, Westchester Reformed Temple, Scarsdale, New York. We continue on page 159, page 159. Hallelujah. Hallelujah, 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 בקודשו, hallelujah, ברכיהו זו, hallelujah, בגבורותיו, hallelujah, קרוב גודלו, hallelujah, קרוב גודלו. תק השופר, הללו, בנבל וכינור, הללו, בנבל וכינור, הללו, בתוף ומחול, הללו, במינים ועוגר, הללו, במינים ועוגר. Please join us. הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה. Rabbi South puts the love of Israel on top of his priorities. He represents today's commitment to Israel. Rabbi South, please. Shalom from New York City. For us at Central Synagogue, we love Israel, but it's not just that we love Israel, it's that we have personal relationships with friends in Israel, like your community. So Yozma for our synagogue is a way to connect with actual, real, live
Israelis. And we do so on a regular basis. We do so with your Rabbi Nir and with other members of your community, and we feel so lucky to have that close relationship. And in this upcoming year, I wish Yozma continued strength. The words chazak, chazak, v'nit chazek are never more important than they are today, and I wish you continued strength going forward. Thank you. ידיד נפש, אב הרחמן, page 166, עמוד 166, ידיד נפש. ידיד נפש, אב הרחמן, ידיד נפש, אב הרחמן, משוכב ודק אל רצונה, משוכב ודק, לה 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 לה, אל רצונה. ירוץ ודק כמו הים, משתחרר מלי לי לי לה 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 לי לי מול הדק, כי ירב לו ידידותה, מלפצוף לי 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 וכל טעם. ידיד נפש אב הרחמן, ידיד נפש אב הרחמן, משוכב ודק אל רצונה, משוכב ודק, לה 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 לה, אל רצונה. It is my honor and pleasure to invite my colleague, my friend, Rabbi Duchovny, to light the Shabbat candles in honor of his communities with an S at the end in the Ukraine, suffering the horrible oppression of the Russians. Rabbi Duchovny will bring a message once he finishes lighting the candles. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. Amen. Shabbat Shalom. Please, your message of hope, I hope. Well, for 2 weeks I didn't give any sermon, so this is quite a good opportunity to talk to you and to share my personal adventures and adventures of 40-plus Reform Progressive Liberal congregations of Ukraine. It is a dirty job, but somebody got to do it. Sacrifices are a messy business, as we read last week. The first part of our Torah portion, Tzav, asks, who wants to deal with the mess? It is a bit like cleaning up your house in 3 weeks' time when we will be getting ready for Passover. Where do you even begin to start cleaning up all the chametz? The positive mitzvah of Trumat
Hadeshen, offering the ashes. This how our Torah portion begins. In ancient times, Trumat Hadeshen was performed daily at dawn by a priest. It involved removing a portion and offering of ashes. There is Rashi, commentator, medieval commentator, explains from day to day all of the ashes are absorbed there in their place. The ashes of previous night's sacrifice were still considered to be holy. They were not merely to be swept aside into the air or dumped somewhere into the bucket. They were the trace evidence that something holy had occurred. As the remnants of that holiness, they were precious. How can leftover material contain holiness? Today is the 24th day of the war in Ukraine. 3 weeks and 3 days. After I spent 10 days at the basement of the 5-story residential building, leading the services, helping the congregants of my congregations to come down, to prepare themselves to leave the active war zone. I, together with a friend who stayed at the moment in Haifa, a member of Hatikva congregation with another member who made Aliyah 2 years ago with Baruch, who settled in Haifa as well, with whom I came here. So together with a friend who is now in Haifa, on the bus, running via 3 borders of 3 countries, finally we arrived to Israel. I can vividly recall images of men and women walked around ruined buildings in Kiev and areas through which the bus with refugees was driving. The powder of that remains was the remnant of chairs, sofas, beds, tables, glass, concrete, paper, flesh, and blood. The ash that fell then and which is falling now is holy. Cleaning up the wreckage of these horrific days of war is menial but sacred work. After the fires were out, hands moved stones and steel, and day by day put away the remains of what once stood on the streets. The women and men who are cleaning the debris are humbled in their task and acted on behalf of others who needed their experience and care. When I was a rabbinical student nearly 25 years ago at Lerbeck School in London, near our college was the Tesco supermarket. Possibly when you go to the UK, you know the chain of the supermarkets. And this Tesco supermarket has a slogan, "Every little helps." This slogan I took with me to Ukraine, where I was born, where my late grandfather was murdered by Ukrainian police exactly 79 years ago. Today is his yahrzeit. I bear his name, first and second, and his surname.
When I came back, I restored the broken chain of rabbinic tradition there in Ukraine. But I brought not a Hasidic Judaism. I brought Judaism which reflects all of us, our needs, and which is alive Judaism. Multicolored, multifaceted Judaism which we love. And this, for me, today, the entire world understands that sometimes what is considered menial work in human eyes merits the highest accord in God's eyes. The mitzvah of sweeping the altar is prefaced with the word tzav, command, and placed next to the burnt sacrifice. And we need to realize in our lives that little, seemingly unhallowed acts of our lives also can yield great sanctity. Judaism is not concerned with performance of large and glorious deeds, as it is with small, often unnoticed acts of kindness. Nearly $1 million raised for Ukrainian crisis fund by the World Union for Progressive Judaism make our Jewish people holy. Make and makes. Small acts of kindness are not world-shaking events, but they are the foundation upon which a better and brighter world is made. I remember a Hasidic story which my mother, being a daughter of a Hasidic rabbi, once told me when a student came home from yeshiva an hour before Shabbat and the table is not set yet. The children are not bathed, the house is a mess. How can I concentrate with my studies when I have such problems? He came to his rabbi and he asked, what should I do? What should you do? Asked the rabbi. Grab a broom. And this is our mission. This is what we are doing. And this is initiative of Yosma. This is what we are doing together. We have this broom to sweep out evil and to bring peace to Israel, to Ukraine, and to entire world. And this is my message for today. Thank you for giving me a chance. Thank you. Thank you, Rabbi Bechovny, for your message, which at times was difficult, but was very, very important to hear. We're on page 162, Ganaul. לא פוגשת יד החור ועיניים אך תמתן העגה והנה שפלו כבר נבוכות גן נעול לא שביל עליו לא דרך גן נעול אדם גן ההלך ליוע כבסלע עד זוב דם עד זוב דם
Rav Ami Hirsch, Rabbi Ami Hirsch, is a Zionist Jewish philosopher and a world leader we are constantly learning from. המשמעות של יוזמה זה לתת תקווה גם ליהודים היושבים בארץ ובמיוחד בשבילנו. אנחנו עוקבים אחרי מה שאתם עושים בגאווה ובשמחה. אני שמח מאוד להודיע שהקהילה תורמת במאמצים שלכם, ואני מאחל לכם ב-25 שנה הבאות הרבה מאוד הצלחה והשפעה ואושר ואושר. אנחנו ממשיכים בעמוד 167. We continue on page 167. לכו לרעננה, מדלי, מחרוזת לכו לרעננה. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריה נריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריה נריה לצור אישנו, בזמירות נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. עיר המים, עיר המים, עיר המים ומלואו. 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 יברכך אדוני מציון ובטוב ירושלים. יברכך אדוני מציון כל ימי חייך. ובנים לבניך שלום על ישראל. ובנות לבנותיך שלום על ישראל. ובנים לבנותיך שלום על ישראל. ובנות לבניך שלום על ישראל. שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה כל. שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה. על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. כל הלילה שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה כל אוהביה. שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה. עוזהו על הצדיק ולאיש הלב שמחה. עוזהו על הצדיק ולאיש הלב שמחה. עוזהו על הצדיק ולאיש הלב שמחה. עוזהו על הצדיק ולאיש הלב ולאיש הלב ולאיש הלב שמחה. Rabbi Amy Feder and Yozma's partner congregation in St. Louis, Temple, Israel, proves that the sky is the limit for future relationship. Amy Feder, please. So
So what is Yozma for me? Yozma is the first synagogue that I really connected with as a rabbi when I started here at Temple Israel, and it has been a relationship that we've been building for years and that I hope and I pray will continue into the future. And so what do I wish for Yozma in the future? Well, in part selfishly, I wish that we'll be able to continue our relationship, but I also wish that Yozma will continue to just be this shining example of what liberal Judaism can and should look like in Israel, and so that the education and the worship and the incredible inspiration that you give to Jews across the country and across the world, that will be able to continue and grow in the years and years to come. יישר כוח, Rabbi Amy. We continue עם כל העולם כולו, גשר צר מאוד. The entire world is a narrow bridge. And the most important thing is not to be afraid, not to fear. Our friend and mentor, Seymour Lipton, dedicates his whole life for the love of Klal Israel and us at Yozma. Seymour, bevakasha. I have been involved and attracted to Yozma since the very first meeting with Rabbi Kaner Shirion, when Yozma was in one rented schoolroom, the schoolroom that served as the school, the sanctuary, and the community hall. What do I expect of Yozma? I look for Yozma to continue to be the foundation and my symbol for continuing liberal Judaism in Israel. לכבוד לקראת כלה, פני שבת, קבלת, page 175, עמוד 175. לכבודי לקראת כלה, פני שבת, קבלה, לכבודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד, שמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה בראש מקדם נסוכה, סוף מעשה ומחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בעורך קומי אורי, אורי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה,
פני שבת נקבל. For the Ukraine communities, לא תבושי ולא תקלבי, מה תשתוכחי ומה תמי, אך יחסו עניי עמי, ונבנתה העיר אל תילה לך. שלום העטרת קהילה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי, לך דודי לקראת כלה. פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה. פני שבת נקבלה. Marilyn and Joe Schwartz are a classic example of an unconditional love, support, and dedication. We send Marilyn blessings for refuah shleima and speedy recovery. Marilyn and Joe, bevakasha. So hi there, I'm Marilyn from New York City, Marilyn Schwartz, and I've been involved with Yasma for a long time, along with my husband Joe. We're supporters of Yasma, and you're celebrating a milestone anniversary, and we, or I, but I know I speak for both of us, just wish you lots of nachas and lots of joy in the years ahead, that you will be sustained, and not only sustained, but that you will flourish and bloom, and your community will grow, and you will have more of a presence in the state of Israel. Amen. Amen. Thank you, Marilyn. And now, Joe, don't think that I always eat at restaurants. It's just where I take the pictures of the people. I'm Joe Schwartz from New York City. I had the pleasure of meeting Rabbi Shiryon many years ago at Stephen Wise Free Synagogue when she was here in New York. I was very enthused then by her efforts to expand the reform or liberal progressive movement in Israel, and the efforts that it took because of the resistance of the Orthodox establishment. What Yasma means to me is a group of very dedicated, forward-looking people who believe in social justice, who believe in the message of the prophets, and pursue work in the community to make lives better for children, adults, seniors, and it means the ongoing effort to be able to support the ongoing efforts to expand the community and the mission for which the synagogue is intended to represent. Thank you, Joe. מזמור שיר ליום השבת, page 178. תן לנו ורב. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך
can join us at home with singing. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך שבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. I'd like to invite the chairwoman of the World Union, Carol Sterling, to give us a message. Please, Carol. To those of you who are not in Israel at the moment, Carol is, and she's speaking from the synagogue after more than 2 years that she hasn't been here. It's great to see Liz Dunst and Andrew Keene and so many other friends. That's usually the place, and Amit, of course. I don't see the baby, though. It's wonderful to be here with all of you. The Shabbat Shalom, everyone. On behalf of Rabbi Sergio Bergman, our president, and myself, and your brothers and sisters around the world, it is a pleasure to be with you and celebrate this special anniversary of Yozma. I heard some wonderful comments earlier on the screen. I was surprised about all the restaurants, but I'm so happy to be here. Rabbi Nir is and Anat, who I called Amit before, by the way. I said they look like sisters. Are very, very dear to my family, my husband Jay, and our children. We love you. And obviously, Rabbi Kineret Shirion as well, and for all the good work that you have done to create this incredible Kehillat Kadosha, a wonderful, beautiful, sacred community. Rabbi Bergman and I are here this Shabbat, this week, for the burial of Rabbi Dick Hirsch and his beloved Bella. On Monday, they will be buried in Eretz Yisrael. And when Rabbi Hirsch brought the World Union to Jerusalem, our headquarters here, his goal was to establish incredibly strong, important, progressive communities in this country. And my friend David Bernstein is here, and Ziva Haller-Rubenstein, and Eyal Ronder, and Danny Jaffe is in this congregation as well. This was the goal, to work together and to strengthen our people and our values here in Jerusalem, in Israel. So we are so happy to be here with you. I also want to say thank you. Rabbi Nir has been keeping me informed about your donations to support our communities in Ukraine. And Rabbi Duchovny, we've watched you. We've witnessed your heroism and your strength. And we send love and prayers to you and your communities in Ukraine. And thanks to the people of Yozma, Tikkun Olam, for raising the funds to help support the communities there. And in support and in recognition of this special occasion, Rabbi Nir, we have a special challah cover for you from the World Union. I'm sure you have. You have a nice one. This was very special. And we hope that as always, all your blessings are filled and everything that you need is provided for. And we are your partners, and we send lots of love from all our people around the world. So, Mazal Tov and Shabbat Shalom. Adonai malach geut lavesh. Adonai malach geut lavesh. Avesh Adonai ozit azar aftikot tevel va'al timor nachon ki sachar
קולה ייסעו נהרות דוח ים, נהרות דוח ים, מקולות מים רבים אדירים משדה ים. אדיר מאמרו אדוני, אדיר מאמרו אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש אדוני לאורך ימים. לילה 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 page 180, ברכו את אדוני המבורך. לילה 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 ברכו את אדוני המבורך. המבורך, המבורך, לעולם ועד. המבורך, המבורך, לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. We'll read from the left side, celebrating Shabbat. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קילה מעשיו ביום השביעי, ויקראהו עונג שבת קודשו. מערב עד ערב התקין מנוחה לעמו ישראל כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הוא מעביר יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו אל חי, וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב אביב. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו,
אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. יעלו ויבואו לכאן ליהי ניר וחגי גולדשמיט, בת המצווה ופבר המצווה, העולים לתורה מחר לקרוא את הפרשה השנייה והשלישית של קריאת שמע. מי מתחיל? אוקיי. בואי, תתחילי את. ראה. ואחר כך אתה תמשיך פה. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית וברכך אדוני אלוהיך בארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. ואם יפנה לבבך ולא תשמע ונידחת והשתחווית לאלוהים אחרים ועבדתם. הגדתי לכם היום כי עבוד תבדון לא תאריכון ימים על האדמה אשר אתה עובר את העדן לבוא שמה לרשתה. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות, נתתי לפניך הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. לאהבת אדוני אלוהיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם. שר כוחך אלך לאורייתא, ויאמר אדוני. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת אליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. יישר כוח. אם זה כשאתה לא מוכן, מה יהיה כשתהיה מוכן? יישר כוח גם לך, ילך לאורייתא. תודה רבה. אתם יכולים לחזור למקום. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, עמוד 184, page 184. We're celebrating the two bar mitzvot מחר, בת ובר מצווה. בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם, לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם, לעולם. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו, מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גואל גאל יגאל ישראל, ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עדת ישראל ועל כל באי עולם ועל ירושלים. ליז דנסט,
our beloved Liz Dunst, a member, a mentor, a friend, and a world leader, always calls for action. Social justice and tikkun olam are the path that she walks in and leads others to walk in and practice every single day. Liz Dunst, bevakasha. Shabbat Shalom. I am so humbled by the honor you are bestowing upon me this Shabbat. Shabbat Shalom. I am so humbled by the honor you are bestowing upon me this Shabbat. When I tell people that I'm planning a trip to Israel, I often get the question, do you have family there? And that question always gives me pause. While I have no immediate family in Israel, for the last 16 years, I have felt that Yozma has been my home temple in Israel, and I have watched with great admiration the role that Yozma has played in the growth of the Israeli progressive movement. My commitment to doing what I can, both in my home congregation in Washington, D.C., and in Israel from the diaspora, to help the growth of progressive Judaism comes from my belief that the Jewish values that are core to our Judaism are the values, when taken out of the sanctuary and into the world, will help create a world of compassion and equality, and is one part of our mission to be God's partner in repairing the world. And Yozma really epitomizes this commitment with its mission to improve the world, to promote social justice, to initiate social, educational, spiritual, and cultural services based upon these Jewish values. Thank you so much for letting me be a part of this holy community. Shabbat Shalom. Thank you, Liz, as always. And you couldn't see it, but we could see you as important as David Ben-Gurion standing on its head and leading the state of Israel. So did you tonight at Yozma. ושמרו בני ישראל את השבת, page 185. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים והארץ, וביום השביעי שבת שבת ויהי נפל, וביום השביעי שבת שבת ויהי נפל. page 187. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואלוהי אמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי לאה ואלוהי רחל, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון,
גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ורחמי אמהות, ומביא גאולה לעמו ישראל למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות מידות, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ניפגש בברכת השלום. We'll get together again. It's a blessing for peace. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל באי עולם, ואמרו אולי רק ציפורי מסע יודעות שהן תלויות בין ארץ ושמיים. את זה הכאב של שתי המולדות. שכינה מקור חיינו, ברכי ברוב חסדך ממקום שבטך הנעלה והנעלם את כל הברואים, הן אל כביר ולא ימאס כביר כוח לב. הגני על יושבי עולמך ופרסי עליהם סוכת שלומך. הסירי מקרב הניצים המסוכסכים, התוקפנים והמגינים, שנאה ואיבה, נקמה, קנאה ורשעות, ותהי בליבם אהבה ואחווה, שלום ורעות. וקיימי במהרה חזון משורר תהילים, יהי שלום בחילך, שלווה בארמונותייך, למען אחי ורעי, למען אחי ורעי, אדברנה, אדברנה, שלום בך, למען אחי ורעי, למען אחי ורעי, אדברנה, אדברנה, שלום. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה לאה ורחל, הוא יברך בבריאות טובה אותנו ואת כל אשר לנו ואת אלו מבני קהילתנו ובני כל הקהילות הזקוקים לחיזוק. מנחם בן עליזה, שוש בת מזל וצדוק, נועם בת ריקי ואיציק, מירב בת שרה, שחר למשפחת בויטנר, אורי בן מלכה, לאה בת שרה ויצחק, רונית בת סילביה וארמין, אסתר בת הילד ויוסף, טל בת רחל, איתה בת מישקה ופסח, איילת בת צביה ויצחק כהן, אדם בן לין וביל, וכל החולים והחולות מבני הקהילה והעולם כולו הסובלים בימים אלו. אם יש לכם שמות נוספים שאתם רוצים לשלוח ברכה להחלמה מהירה, אנא עמדו והזכירו את השם. If you have names that you'd like to send greetings for healing, prayers for good health, please stand and mention their name out loud.
הקדוש ברוך הוא יאמצם ויחזקם ברוח ואומץ לב וישרה עליהם ועליהן מרוחו לרפאם ולרפאן ברפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף עם כל חומר עמו ועולמו, ונאמר אמן. Please rise. מי שברך אבותינו הוא ירפא את החולים, מקור שכינה לאמותינו היא תמצא מזור לסובלים, רפואת הנפש והגוף, רפואה שלמה. אל נערפן עלה, אל נערפן עלה, אל נערפן עלה, אל נערפן עלה, אל נערפן עלה. אני רוצה להזמין לכאן את חברי הרב סרחיו ברגמן, שמשום מה באנגלית הם קוראים לו סרג'יו, אבל זה ממש לא נכון. הרב סרחיו ברגמן, בוא, תאמר לנו כמה מילים, ואז תפתח את הארון לפני עלינו לשבח. אתם יכולים לשבת, אמנם זה מכובד כשהנשיא נכנס לעמוד, אבל אתם יכולים לשבת. Rabbi Sergio Bergman is going to give us a message and then open the ark for עלינו לשבח. לא רוצה להאריך, אבל רבנים ממש לא יכולים להגיד דברים בצורה מקוצרת. אני רוצה רק לברך את המקום, את השעה ואת השכינה שנמצאת בתוכנו בבניין היומיומי שאתם עושים. בעצם יוזמה נותן לנו יוזמה. כל פעם שאנחנו נכנסים למקום הזה, אנחנו מרגישים את האנרגיה ואת ההשראה האלוקית לשרת את המקום ולשרת את הסולת ולקיים את המצוות בהרגשה האינטימית שאנחנו קהילה בונת את עצמה, לומדת ממנה כדי לשרת את הסולת וממש לקיים את הכתוב. כי כאשר אנחנו מתפללים ואומרים כי מציון תצא תורה, אתם ציון, ואתם תורה. יישר כוח. נא לקום לפתיחת ארון הקודש על ידי הרב סרחיו ברגמן לפני תפילת עלינו לשבח לאדון הכל ליפעת תבל. Please open the ark. עלינו לשבח ליפעת תבל, לפעול ולעמול לתיקון עולם, כי בכוחנו לבנות ולתקן ובידינו להצמיח גאולה. ביום ההוא תשכון על הבטח כל באות ובאי עולם, ואנחנו ומשתחוות ומודות לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובהי מרומים. הוא אלוהינו אדון, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות האלה
ועל הארץ מתחת אין עוד, לתקן עולם במלכות שדי. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אתמול, לפני 30 שנה בדיוק, ב-17 במרץ 1992 בצהריים, מכונית תופת נהוגה בידי מחבל מתאבד התפוצצה ליד שער בניין שגרירות ישראל ברחוב אריו 910 בבונוס איירס וגרמה להריסתה. בפיגוע נהרגו 29 בני אדם, מתוכם 4 ישראלים עובדי משרד החוץ ו4 נשים יהודיות מארגנטינה. בפיגוע נפצעו למעלה מ-220 פצועים. אגפים שלמים של הבניין ההיסטורי בין 4 קומות קרסו. נקדיש את הקדיש הערב לזכרם של הנספים. אם יש לכם שמות נוספים שאתן מבקשות או מבקשים להזכיר לפני הקדיש, if you have names that you'd like to mention before the Kaddish, אנא עשו זאת עתה. דורינה בצלינה וזיזה. הרב יצחק בן יוסף. שכר בן חווה והרב אביגדור יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעלם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה לאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל באי עולם ואמרו אמן. נא לשבת, please be seated. רציתי לחזור פעם נוספת ולברך, to welcome, קרול סטרלינג, רבי ברגמן, רבי דוכובני, קורי סטרלינג, who is about to enter when we will conclude. Really, welcome all of you, leaders from around the world that joined us by Zoom and joined us in person to honor us and the 25 years of our presence here in the land of Israel. It is thanks to you that we can exist and flourish and continue the work that you believe in, we believe in, and together we succeed. מזל טוב לכם, משפחות ניר וגולדשמיט. לכבוד בר ובת המצווה שלי וחגי, הם לא תאומים, זה שתי משפחות שונות, למרות שהם מאוד נחמדים ביחד. עדיין זה שתי חגיגות שונות, מחר בבוקר, אז ממש מזל טוב ותודה רבה שהייתם כל כך מדויקים הערב. אני רוצה לשתף אתכם, קודם כל להודות לחברת הקהילה שלנו ניצן. ניצן ברק היא הקמב"צית של המטוסים שיצאו לאוקראינה. ערי ישראל, איך זה נקרא? איגוד הערים, מה ביבס אחראי? תודה רבה. מרכז השלטון המקומי, גם במודיעין, אסף עשרות אלפים של טונות של ציוד, והציוד הזה התחיל להישלח לאוקראינה אתמול. ניצן, חברת הקהילה שלנו, שאנחנו כל כך גאים בך
ובעשייה שלך. היא חלק מהעשייה הזאת. אז זה דבר אחד שרציתי לומר. עוד גאווה גדולה. A great honor it's also that this community, this congregation, העלה תרומה של 18,000 ש"ח. 18,000 ש"ח לטובת קהילות אמיתות באוקראינה באמצעות האיגוד העולמי. זה ממש ממש כבוד גדול בשבילנו להיות מסוגלים להיות בצד הנותן, ולעולם אני מקווה לא נצטרך יותר להתקל במצבים כאלה. כמו כן, בשבוע האחרון העליתם 13,000 שקלים בנוסף. זאת אומרת, במצטבר בשבועיים האחרונים תרמתם למעלה מ-30,000 שקל. ה-12,000, ה-13,000 שקל הנוספים זה לטובת המקרר הקהילתי המזין משפחות רבות מעוטות יכולת. 13,000 shekels on top of the 18,000 shekels that we sent through the WUPJ to the Ukraine communities. We also during the last week managed to collect 13,000 shekels for the community refrigerator that serves families from the area that cannot afford going and buying their own produce. So thank you very much. תודה רבה לכן ולכם על ההזדמנות שלכם לתת. כל מי שרוצה או רוצה להיות יותר מעורב או מעוררת בעניינים של צדק חברתי, אני אבקש מגיל שקל להרים את היד. הוא יושב הראש של פלח, הפרויקטים שלנו למען החברה. מעורבות חברתית שלנו, גיל הוא האחראי מטעם ההנהלה על העניין, אז תיגשו אליו ותוכלו לתרום באמצעותו, לא כסף, בעשייה. אנחנו עדיין מחפשים עובדות ועובדים במרכז ההעשרה שלנו. מרכז ההעשרה של יוזמה פועל כל יום בין 1 ל-5 ומחפש נשות או אנשי חינוך מצוינים. אנחנו נסיים את התפילה. אני מסתכל לראות שלא שכחתי ואתם רוצים לומר משהו. אנחנו נסיים את התפילה קודם כל בתודה ענקית לגיא זגרון, שבלעדיו, מה אנחנו? I would like to thank Guy Zagron, who's in charge of everything that was possible tonight to bring the videos at a timely manner, and thank our musicians from the bottom of my heart, and Shani, of course. תודה למוזיקאים ותודה לשני על השירה והנגינה הנהדרים, ותודה לגבאיות שהיו פה איתנו, ותודה לכולכם. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. I'd like to invite Rabbi Sergio Bergman to lead us with Kiddush in a few seconds. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח לאהבה. איך שהלב נפתח עובק את העולם. page 209. עובק עיר הגדולה, השיר לאהבה. תראו הכל אפשר, זה לא מאוחר, השחר כבר עלה, זמן אהבה. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח לתקווה לאהבה. רק אם נאמין ובלי שום דאווין בדרך העולם, זה שיר אהבה. Song for love. יחד לב אל לב נפתח ונראה את
בשמיים בארץ וכל צבאם. ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו היבו שבת מכל מלאכתו היבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. חברי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו ומצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון ימחי לנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תהילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים. הבנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון המחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. אמן. לחיים, לחיים לכם, בריאות, הצלחה. אני רוצה להזמין לכאן את קרין סיגל ואת אנה, the chairwoman of יוזמה and our overseas director, to honor our guests with 2 small gifts. I'd like to invite Carol Sterling and Sergio Bergman and Rabbi Duchovny to join us here. סרחיו. אני בינתיים רוצה גם להזמין את כל הילדות והילדים שעוד לא חגגו בר מצווה. Those of you who have not yet celebrated your bar או בת מצווה, כולל אלה שיעלו לתורה מחר, מוזמנים לכאן לעשות המוצי. תודה רבה שבת, and thank you so much for coming. Of course. Yes, that's... יופי, איזה כיף. כל הילדות והילדים, איפה מי שחוגג בר מצווה מחר? איפה אתה? הנה, בוא, תחזיק, בואי, תחזיקו ביחד, בגובה של הילדות החמודות, שתוכלו לראות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom everybody here and overseas. Shabbat Shalom לכולם. אתם יכולים לקחת ולחלק. תודה רבה רבה. Shabbat Shalom.